אשרייכם אומר בקיבה אשרייכם ישראל אשרייכם לפניים מי אתם מתארים מי מתארים אסכם לפניים מי אתם מתארים מי מתארים אסכם mayem aber kodesh burkh mit a hayres Yisrael ma mit a hayres mayem aber kodesh burkh mit a hayres Yisrael oy mayre mit vayis Yisrael Hashem oy mayre mit vayis Yisrael Hashem ma mit a hayres mayem aber kodesh burkh mit a hayres Yisrael mit der Heiles at der Maye auf der Burg mit der Heiles ist Ruai שלפעמים כשבני אדם שמחים ומרקדים אזי חוטפים איש אחד מבחוץ אזי חוטפים איש אחד מבחוץ שהוא בעצבות ומרה שחורה בעניין השמחה על פי משל שלפעמים כשבני אדם שמחים ומרקדים אזי חוטפים איש אחד מבחוץ אזי חוטפים איש אחד מבחוץ שהוא בעצבות ומרה שחורה ומכניסים אותו בעל כורחו לתוך מחול המרקדים ומכריחים אותו בעל כורחו ומכניסים אותו בעל כורחו לתוך מחול המרקדים ומכריחים אותו בעל כורחו שיהיה שמח עמהם גם כן שיהיה שמח עמהם גם כן שיהיה שמח עמהם גם כן
השמחה, בעניין השמחה, כשאדם שמח המרה שחורה והייסורים. כן יש גם כן בעניין השמחה, כשאדם שמח המרה שחורה והייסורים מסתלקים מן הצד. אבל מעלה יתרה להתאמץ, לרדוף אחרי המרה שחורה, להכניס אותה גם כן לתוך השמחה. אבל מעלה יתרה להתאמץ, לרדוף אחרי המרה שחורה, להכניס אותה גם כן לתוך השמחה, שתתהפך בעצמה לשמחה, שתתהפך בעצמה לשמחה, שתתהפך בעצמה לשמחה. כדרך הבא לתוך השמחה, שאז מגודל השמחה והחדווה מהפך כל הדאגות והעצבות והמרה שחורות שלו לשמחה. כדרך הבא לתוך השמחה, שאז מגודל השמחה והחדווה, אוי מהפך כל הדאגות והעצבות והמרה שחורות שלו לשמחה, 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 לשמחה. על פי משל, שלפעמים שבני אדם שמחים ומרקדים, בעניין השמחה